אני חושד שנעשיתי עם זיפים. דווקא אחרי שהתגלחתי ואני עדיין עם זקן צרפתי. בא אליי רחל ועוררה את זיכרוני. אתה אוהב לישון, אוכל פיצה המון, תמיד מבקש עוד מגש. בכל מצב שננסה להעיר אותך, אתה תקום ותצעק אתה צריך לקום דחוף, הגרד יהיה שבוס, תזוז מחטא גרק קציצה, תפסיק לאכול המון פיצה, רוץ מהר לתפילה, יש לך גם פעולה. אתה צריך לקום דחוף, הגרד יהיה שבוס, תזוז מחטא גרק קציצה, תפסיק לאכול המון פיצה, רוץ מהר לתפילה, יש לך גם פעולה. קרמבו! להדריך לנתיבות ולהישאר נורמלי, להיקרא בישיבה ולהיות מדריך טוטלי, את הבנקויות לעבור איך שבא לי, ועדיין אתה רוצה שיקראו לך נפתלי. ליצור את הרגש במקום חניך וחניך, כל היום אתה חולה סביך, מגיל 3 הוא חולם להדריך, שעדיין יקראו לך אז כחתיך כפאו. הייתי נננה, הייתי נננה, הייתי נננה, הייתי נננה, הייתי נננה, הייתי נננה. מכל המדריכים בסניף שלנו אתה הכי גבר, אוהב לזרון שפיץ זה כמובן הכי בסדר, אתה רוצה מזוג וחולם על זיווג, אבל בשביל שזה יקרה לך אתה צריך לקום דחוף, הגרד תהיה שבוס, תזוז חי הטנק היה קציצה, תפסיק לאכול המון פיצה, רוץ מהר לתפילה, יש לך גם פעולה. אתה צריך לקום דחוף, הגרד תהיה שבוס, תזוז חי הטנק היה קציצה, תפסיק לאכול המון פיצה, רוץ מהר לתפילה, יש לך גם פעולה. יגה! נתיבות הם לא פריירים, ואת מה שחשבת שנתנו לך זה לא משתווה כלום למה שנתת לנו. תאזן את הכוח, חולים לך על המוח, ואז תוכל להשתחרר ולשחרר ולשחרר. אתה צריך לקום דחוף, הגרד יהיה שבוז, תזוז בחייאת גרק קציצה, תפסיק לאכול המון פיצה, רוץ מהר לתפילה, יש לך גם פעולה. אתה צריך לקום דחוף, הגרד יהיה שבוז, תזוז בחייאת גרק קציצה, תפסיק לאכול המון פיצה, רוץ מהר לתפילה, יש לך גם פעולה. אתה צריך לקום דחוף, הגרד יהיה שבוס, תזוז בחייאת גרק קציצה, תפסיק לאכול המון פיצה, רוץ מהר לתפילה, יש לך גם פעולה. יגל ועומר הם לחים.